ברוכים הבאים לקורס לינקדאין למציאת עבודה. שמי מירב בבאי, מרצה, יועצת ומומחית בנטוורקינג ובזיהוי הזדמנויות חדשות באמצעות הכלים החדשים. כדי להגיע למשרות מעניינות, אנחנו צריכים להיות בסביבת מקבלי החלטות בארגונים. בעולם החדש, רבים מהם נמצאים ברשתות החברתיות. מרבית המנהלים בדרג הביניים והבכיר וצוותי הגיוס נמצאים ברשת לינקדאין, שהיא רשת עסקית מתקדמת ליצירת הזדמנויות עסקיות ומציאת תעסוקה. את הקורס נתחיל ביצירת פרופיל עסקי חדש באופן מקצועי, נלמד להגדיר נכון את הקשרים שלנו וכיצד להתחבר למשתמשים שונים. נדבר על קבוצות וחשיבותן, כיצד מתנהלת קבוצה, מה הם דיונים וכמובן התחברות לקבוצות עניין רלוונטיות. בהמשך נעסוק בזיהוי הזדמנויות למציאת עבודה בחברות, נראה מה המידע החשוב בתוך חברה ונעשה שימוש יעיל בחיפוש מתקדם בשילוב מידענות ברשת. לסיכום, אתן לכם טיפים כיצד ליצור נטוורקינג איכותי, שימוש במנוי מורחב ועוד. ברוך הבא לעולם חדש של מציאת עבודה. לינקדאין היא רשת עסקית ומקצועית גם למציאת עבודה. כלי מדהים, פשוט וידידותי. קורס לינקדאין למציאת עבודה יוצא לדרך. מתחילים מיד בסרטון הבא.